אני אגיד לכם השנה, אני שאלתי את השאלה הזאת כמה צדיקים, לפני הרבה הרבה שנים. והם אמרו לי, אם אדם, יש מציאות שניגון של גוי מעורר אותו, אז בהכרח שיש בזה ניצוץ קדושה, שעכשיו האדם הזה מברר אותו. ולכן אני לא חושש מזה. אני לא חושש מהדבר הזה, מכיוון ש... כי באמת יש בניגונים של הגויים ניצוצות קדושה. אני לא יודע אם סיפרתי לכם פעם מה שהרב אמר. לפני שנים, מה דבר נורא מאוד. אמר שבזמן הבעל שם טוב ורבנו, היה עת רצון מאוד גדולה של גאולה, ואז התגלה תורת החסידות ותורת הסוד התגלו, והחוכמה של הגאולה התגלתה. והיה צריך, כדי שתהיה גאולה, היה צריך גם לגלות הניגונים של הגאולה. והניגונים של, עוד לא, הקדוש ברוך הוא, רעש עוד לא הגיע הזמן, לכן הניגונים של הגאולה ירדו לעולם, אבל הגויים לקחו אותם. כלומר, יש שלושה מלחינים מאוד גדולים, בטהובן, מוצרט ובאך, והם קיבלו את הניצוצות של הניגונים של הגאולה. כל המוזיקה המודרנית היום, זה הם המקור של כל המוזיקה המודרנית. כל מה שקורה היום, זה קיבל כל מיני לבושים של טרנסים וכן הלאה, הכל, אבל השורש זה בעצם בניצוצות האלה. לכן כשאדם לוקח ניגון של גויים ומשתמש בזה לצד הקדושה, זאת אומרת הוא מברר את הניצוץ הקדושה שיש בדבר הזה. בסדר, אוקיי, זה מחלוקת בהלכה. אבל קודם כל, זה דרך בעבודת השם, וגם באמת יותר גדולי ישראל מסכימים עם הדעה הזאת מאשר עם הדעה המתנגדת. הרב עובדיה, אתם מכירים את דעתו בזה. מה? לא ראיתי את ההלכה. הוא עצמו היה שומע שירים של... נכון. של אום כולתום. נכון. וזה לפני שנים, הרבה מאוד שנים, התארחתי אצל הרב זעפרני, אחד הרבנים הספרדים הגדולים, הרב של בית וגן, הרב הספרדי של בית וגן. אז גם דיברתי איתו בשבת על הסוגיה הזאת, אמר, קהילות ספרד לקחו המון ניגונים של הערבים והכניסו אותם לתוך השבת. זה לא שבתי. אני יכול לשמוע את זה לרדה עם זה. ניגונים רק, אפילו עם טרנסים, אין בעיה. אתם רק מדברים איתו. כן. יותר כיף לי, אתה יכול להגיד עם זה יותר. כן. יש, הייתי, אחד הפוסקים הגדולים באירופה, כותב דבר מאוד מפתיע. אומר, והיינו נוהגים ללכת, רבנים גדולים, היינו נוהגים ללכת ביום ראשון לעמוד ליד הכנסייה, הפוך, ושומעים את הניגונים שלהם, והיינו לוקחים את זה ומכניסים את זה לתוך התפילות שלנו. אז זה ספר שאלות ותשובות, הוא מביא את זה, את הדבר הזה. אז אנחנו רואים שיש דרך שלמה בדבר הזה, רק מה? מה שכן, באמת אדם צריך להיות זהיר עם זה. לראות באמת שזה מעלה אותו וזה באמת מתברר לכיוון. גם רבנו אומר בשביל להפיל את האויב, לנגן את הניגון שלו. נכון. יש גם מבחינה כזאת, נכון. הרב אצל הנוצרים, יום ראשון, כמו יום שבת, אז הם התבלבלו משהו אצלם. הקדוש ברוך הוא אמר להם, לא, אתם לא עוזרים, אתם לא מתבטלים לעם ישראל, לכו תתבלבלו, תדמיינו. אצל המוסלמים יום שישי, זה... כן, הוא הרחיק אותם מהשבת. כן, כן, פשוטו, איך יודע מה שבא. מה? זה, תראה, זה יכול להיות גם שירה. יכול להיות גם בשיר. הרב עובדיה כותב, אני אומר מפורש. טוב, אם זה שיר, אם זה שיר עם תוכן מאוד מאוד מקולקל, אז בסדר. אבל לא נגיע עד לדבר הזה גם. רוב השירים באנגלית בכלל, כן, אנשים בדרך כלל מבינים משפט אחד מתוך זה, גם במקרה הטוב, לא מבינים מה רואים. זה לטובה שלא מבינים. כן, בניגון זה יותר קל לראות, להבין את זה. אבל באמת זה גם כתוב, זה גם ב... רק מה, באמת צריך להיזהר בזה. צריך לשים לב, באמת שזה... זה, אני זוכר, זה שנים, שנים, בעלי תשובה אומרים את הנקודה הזאת.
זה לא, זה דבר עתיק יומין הדבר הזה. זה ברור שיש פה בירור. הרב, אני אגיד לרב מה חיזק אותי בדבר הזה, שכאילו לא עזבתי את זה. איך גיליתי את הניגונים הללו? יום אחד שמעתי באמת ניגון של הרב גיא, ובאמת הרגשתי אהבת השם בניגון הזה. ככה, זה היה באמצעי התבודדות, אמרתי להשם, אם אפשר תביא לי עוד ניגונים כאלה שאני ארגיש אהבת השם גם בניגונים אחרים. ואז איזה יומיים אחרי זה גיליתי איזה 30 כאלה ניגונים של גויים, וכל ניגון היה יותר, אחד יותר יפה מהשני ויותר קירב אותי להשם. אז לא רציתי לעזוב את זה, רציתי לרב. הרב שרון שעבר במרכז שמיים, דיברת על רבי שמעון ורבי אלעזר, אהו סבא, רבי אמר, מישהו שאל אותך אם רבנו ולא רבי שמעון, למה אתה חושב לא? עכשיו, שמעתי שרבנו אמר, אני מסבל לצבים. יש כזה דיבור מרבנו? כן. ומה זה סבא לצבים? זה לא נשמע רבי שמעון ברוך הוא? לא, זה לא נשמע רבי שמעון. בזוהר הקדוש כתוב בכמה מקומות, בעיקר זה בפרשת משפטים, שרבי שמעון ותלמידיו ישבו ולמדו, שם הם למדו את סודות הגלגול, הם התחילו לדון בסוד הגלגול, ואז נחית לגביו, ירד אליהם, ההוא סבא. אז הרמ"א, ועוד מפרשים שמסבירים, שזו נשמה שבאה מגן עדן ללמד את רבי שמעון בר יוחאי את סודות התורה. אז זה ודאי לא רבי שמעון בר יוחאי. שם זה מפורש לא רבי שמעון בר יוחאי. אז שבוע שעבר הזכרנו שיש שתי פירושים. יש פירוש אחד שזה אליהו הנביא, ויש התוספות במסכת עבודה זרה אומרים שלא בכל מקום אפשר להגיד שזה אליהו הנביא, כי יש מקומות שזה מוכח שזה לא אליהו הנביא. אלא יש הסיבה. ואז מסבירים. שלפי תירוץ אחד זה אליהו הנביא, לפי התירוץ השני זה נשמה שבאה מגן עדן ללמד את הצדיקים דברי תורה. חדש להם דברי תורה. זה יש, אפילו, בחלק המקומות אנחנו יודעים אפילו מי זה. זה רב אם לא נסע בה. הוא כשאליהו הנביא בא אליו במערה, הוא לא רצה לעשות לו ביטול תורה. הוא עמד בכניסה למערה ואמר לו... טוב, שאלה אם זה... שואלים את השאלה שם, אה? הוא אמר, כי... לא, שם זה אליהו הנביא ודאי. כתוב בגמרא במפורש. באו אליהו הנביא ואמר, מי יודע לבר יוחאי שמת הקיסר ובטלה הגזרה? למה הוא לא נכנס למערה? אז זו שאלה שבאמת שואלים אותה. הוא בא ומודיע להם, מת הקיסר ובטלה הגזרה. הוא אמר בלשון הזאת, מי יודע לבר יוחאי מת הקיסר ובטלה הגזרה? מי? יפה, יפה. אה, כן? לא, באמת, יש הרבה, שואלים את השאלה, קודם כל השאלה על פי הפשט, למה אתה הרבה היית לרבי שמעון ללמד אותו תורה, כל ה-13 שנה? בסדר, זה תירוץ אחד, לא, אבל קודם להבין את השאלה, בסדר, זה תירוץ, אבל קודם להבין את השאלה. למה אליהו הנביא לא בא לרבי שמעון? אמר לו, רבי שמעון, הקיסר עומד בטלה הגזרה, מה זה הלשון הזאת? תעמוד בפתח המערה ותצעק, תגיד, מת הקיסר ובטלה הגזרה, למה ככה? תבוא ותדע לו. יש על זה הרבה תירוצים. אחד התירוצים זה מה שאתה אומר. לא רצה, אמר, אני לא מסתבך עם הביטול תורה של התורה, לא רוצה לבטל להם תורה לרבי שמעון. יש עוד כמה תירוצים לדבר הזה. אבל גם מה שאתה אמרת, שהבחינה הזאת. אבל שם לא כתוב מפורש שזה אליהו הנביא. אחר כך, בהמשך של הגמרא, כתוב ההוא סבא. לא כתוב אליהו הנביא. אבל זה צריך לדעת, אבל זה... שהיו באים נשמות מגן עדן ללמד את התנאים, את המוראים, סודות התורה או דברי תורה, זה לא היה... זה לא היה דבר כל כך יוצא דופן אצלהם. הם היו מורגלים בזה. אצל אליהו הנביא כתוב במפורש. איך רבי יהודה הנשיא, כתוב שאליהו הנביא היה תדירי אצל רבי יהודה הנשיא. יום אחד הוא לא בא, הוא שאל אותו, כבודו, למה לא בא? היית חסר לנו. צריך לשאול אותך שאלות. זה כל כך היה ברגילות. וכתוב שם שהיה צדיק אחד שקראו לו רבי מנון הסבא, אחרי פטירתו היה בא ללמד את רבי שמעון בר יוחאי סודות התורה. כן, אז כשהרבן אמר שהוא סבא זה סבים, זה הכוונה לתואר הוא סבא? זה לא... כי אני שמעתי פירוש שסבא זה סבים, זה נשמע כמו שרבנו, רבי שמעון, נערי זל ורבנו. וזה מה שהוא גם שאל אותך שם בשיעור, כן, כן, אני יודע, אני הבנתי שזה שאלתו. אני הבנתי, רק לא היה את האפשרות להתייחס לזה. מה שכתוב, שזו אותה נשמה שבאה חמש פעמים, ככה זה מובה. זה כוכבי אור כותב את זה, שהיא באה חמש פעמים. זה לא הכוונה, זה לא כמו בגשמיות. בגשמיות, אתה רואה,
הספר הזה יש לו 5 כריכות. זה אותו ספר. 5 כריכות שונות. זה לא כך. כי, ואני אשאל שאלה. בעזרת השם, בקרוב בימינו, תחיית המתים, לא יהיה את משה רבנו, את רבי שמעון, אתה חושב? ודאי שכן. ולא יהיה את רבנו? ודאי שכן. אלא הכוונה שרבנו ארי מסביר שיש... זה כמו, אני אסביר את זה בלשון ציורי קצת, להבין את זה. יש מקום למעלה שזה אור. ומהאור הזה יכולות להשתלשל לעולם הזה כמה נשמות, כמה אנשים שונים, שאנחנו נגיד שהם באים מנשמה אחת. כל פעם הם גילו של נשמה אחת, אבל זה לא אותו בן אדם. כוונה שהם מקבלים אותו שורש. ומה ששם אומר הביאור הליקוטים, זה הנשמה שהיא נשמה שנמצאת בהיכל כן ציפור. יש מקום שנקרא היכל כן ציפור, זה היכל של המשיח. שם זה האור, המקום של הנשמה הכללית, של כלל נשמות ישראל. והיא באה לעולם בכמה גילויים. עכשיו, מה זאת אומרת? זה לא אותו אדם, אלא כוונה, המקום הזה יאיר פעם אחד כשמשה רבנו בא. המקום הזה יאיר עוד פעם כשרבי שמעון בא לעולם. המקום הזה יאיר כשרבנו ארי, קדוש בא. זאת אומרת שזה, הם מאותו שורש, אבל הם לא אותו אדם. ומי נשאר רבנו ארי חמישה? בעל שם טוב. בעל שם טוב ורבנו. כן. היו חמישה, כל עוד הוא היה חי, או חמישה שעתידים להיות בכל הדורות? לא, לא. חמישה, עד רבנו. עד רבנו. משה, רבי שמעון, הארי הקדוש, הבעל שם טוב ורבנו. זה החמישה. תראה, שוב פעם, גם את זה צריך להבין. מה, לא היו צדיקים מבחינת משיח? מה עם דוד המלך? מה עם יוסף הצדיק? ועוד, ורבי עקיבא. אלא, מה שהביאור הליקוטים כתב, זה בחינה אחת מסוימת מתוך כלל הבחינות. ודאי שהיו עוד נשמות של בחינת משיח. מי גדול לנו מדוד המלך? אנחנו חיים. זה נקודה מאוד נכונה מה שאמרת, אנחנו חיים מאוד בצמצום. כל מה שאנחנו מבינים ומשיגים זה מאוד בצמצום. כשהקדוש ברוך הוא פותח את העיניים של האדם, פתאום הוא רואה, יש לשון שרבי נתן אומר על רבנו, שהוא ידע את כל הנשמות מיום ברוא אלוקים אדם על הארץ, ואת כל הגלגולים שלהם ואת כל התיקונים שלהם עד הדור האחרון. זה, תראה, אבל אנחנו ראינו אצל הרבה צדיקים שזה ככה. זה כל העניין זה רק להסיר, הבן שם דבר, רק להסיר זה מסך קטן מהעיניים. אנחנו לא רואים. הצדיקים האלה שמהמקום הזה, זה בגלל שהם הביאו תורה, גילו תורה, הם באים מקום הזה? הם זכו, הם תקנו את עצמם וזיכו את עצמם במדרגה כזאת, שהם גילו את כל ההשגות האלה. מה אנחנו יודעים? אנחנו... כאילו כל פעם כדור היה צריך איזה 500-600 שנה קדימה, צריך איזה תרופה מהתורה, אז משה רבנו לא הביא תורה, אז כאן פתאום איזה כמה שנים... כמה דורות שקט מהתורה, ואז הממשלת הדימה, ואז הם צריכים עוד מישהו שיבוא ויגלה אותו. ככה? כן. אבל רבנו היה האחרון, כאילו, שהיא ביטת תורה. עד בית משיח. אחרי זה כבר לא צריך, גם בביאת משיח צדקנו, כבר לא צריך... יהיה, לא, המשיח יגלה הרבה מאוד, ותמלא הארץ דעה. רק רבנו אמר שכל הגילויים... כן, אבל לא צריך תורה פיזית לגלות, כאילו. לא, לתת, להוריד תורה מסיני, לא. כן. זה בפשטות לא. פשוט יגלה. זה מלא הארץ דעת את אלוהים, הוא לא צריך לשבת עם רמקול ולדבר. הארץ פשוט מתמלא דעת. תראה, ובכל אופן יש שיעורי תורה של משיח. מה? יש שיעורי תורה של משיח. כן. אבל טוב, זה לא סותר. זה ספר המעשיות. מה? ספר המעשיות, בית לרשויה. כן, כאן צריך, זה דבר ראשון שהוא צריך לספר לנו, את הבית לרשויה. זה דבר הזה. הרבה, השלבים של הקהילה, שזה תהליכים, לפני התהליכים, לפני 20 שנה, 15 שנה, החלה של הדור האחרון, של התקופה הזאת. יכול להיות שאפילו קודם, אבל עכשיו, בשנים האחרונות, מרגישים את זה הכי חזק. נכון, נכון, אתה צודק. מבחינה נפשית, מבחינות מצוקות נפש. אבל הוא צודק שוב, שלפני 20 שנה הייתה התעוררות מאוד מאוד גדולה ברוחניות, בפנימיות. נכון, נכון, צודק. אבל אני חושב, מרגישים את זה הכי חזק, כל המלחמות האלה. נכון. אתה יודע ש... אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, אבל לפני 16 שנה תפשין סמך. בשנת 2000. כן, לפי השנה לא עזיזה, שנת 2000. נכון. את השעס, אז יש ספר שנקרא גליה רזיה וחסד לאברהם, והם כותבים שזה שנת גאולה. כותבים את זה בצורה מאוד... נחרצת על שנת תש"ס, שזה שנת גאולה. זה
שאמרתי, 2000. כן, כן, כן. לפי זה, זה 2000 יוצא, כן. אז הם כותבים שם בצורה מאוד חריפה. והרבה אנשים, לפני השנים האלה, היו בטוחים שזה שנת גאולה. אני זוכר, הייתי אצל האדמו"ר מפורסו, והיה בתשנ"ו, שלוש שנים לפני זה. 97. כן, זה היה לפני 20 שנה. אז הייתי אצלו, אז הוא אמר שהעולם טועים, העולם טועים בהבנת דברי החסד לאברהם והגל ירד, שבתש"ס יהיה גאולה. הוא אמר, ירד אור גדול מאוד של תשובה ושל אמונה לעולם, אבל זה לא אומר שמה שכתוב שם, הכוונה לגאולה כפשוטו. כן, ובאמת בשנים האלה זה... גם גאולה. מה? זה גאולה. כן, כן, זה גאולה. זה שלבי הגאולה. כן, כן, בהחלט, זה שלבי הגאולה. נכון.